Yeah, מה? Yeah. Yeah, מה? אז מה קורה חברים, אנחנו הולכים למסיבת ההאזנה של הראפר טאקי לאלבום שלו, טופק של הדור הזה, ואנחנו הולכים לראיין את כל מי שיש שם. הולך להיות את יובי, נועה 2000, את טאקי, אולי דודו פרוק וכל מיני, אז בואו איתי. טאקי? רגע, בוא נמצא, אני חושב שזה כאן. הסטודיו זה כנראה פה, לא? בוא נחתור. כניסה. היי, אוקיי. תגידי, את יודעת איפה זה? יש מסיבת האזנה כלשהי שהזמינה לה, זה פה? מסיבת מה? האזנה. האזנה? מוזיקה כאילו? כן. יש פה כמה סטודיואים, אני לא יודעת איזה אתם צריכים. אוקיי. תודה. אחי, תרים את הפאקינג מצלמה. אחי. כן. מה נשמע? האינטרוויו, עושים אינטרוויו, מה נשמע? אז תגיד אדם, אתה יכול להציג את עצמך? motherfucker in this bitch. תגיד, מתי אתה מוציא מוזיקה חדשה? אני מתכנן להוציא אלבום במאי, אני עובד עליו, אחרי זה נפתח הופעה כמו שצריך, פאק הלוונטין. מה השיר האהוב שלך? כאילו השיר שאתה עשית, מה השיר האהוב? כאילו, בעצם. אי פעם שעשיתי? פרובבלי, הקופינה, אני חושב, כן, הקופינה. קופינה, שנינו מלאים במים. הקופינה, קוסמוי פרי סטייל, הקופינה, הקופינה, בייבי, את עושה לי טוב בגוף, בייבי. תודה אחי. נראה אותך בפנים. אתה יודע איפה זה? פה. מה נשמע אחי? אחלה אחי. אז תגיד, אתה יכול להציג את עצמך בעצם? קינג זי טאקי, והנה מה קורה, שרת לאורחים והצלמים הכי טובים בארץ אחי. הרבה אחי. הכנו בדיוק אינטרוויו אחי. אז תגיד, מה השיר האהוב עליך מהאלבום? שתיים אחי, יש לי שתיים אחי. יש לי את לא יודע אחי, שזה נשבע שאני אהיה בסדר וזה שחלק מכירים. כאילו ויש את למעלה, שזה היום עשיתי את הסניפט ראשון. והיום תשמעו את זה במסיבת השמע וזה מטורף את השרמוט, אני אוקיי אחי, נו זי אחי. ומה אתה חושב על האלבום? שלי? כן. אלבום השנה אחי, וואלה אחי, פעם ראשונה שאני משקיע על אלבום יותר מפאקינג שבועיים אחי, כל האלבומים הקודמים שלי, ישבתי עליהם בדיוק שבועיים כאילו, הקלטתי שיר ישר שמתי באלבום, אבל זה כאילו, זה לפחות 4 חודש כאילו, אתה מבין? זה די הרבה. ותגיד, מה הם 3 השירים האהובים עליך בכל הזמנים? אף אחד פה לא מכיר אותם אחי. או שכן אחי, אני לא יודע אחי, רוקסטאר לייפסטייל של סמוק אנד סקול אחי. אין לי מושג אחי, אתה שם אותי על ספורט אחי, שרמוט, איך אני יכול 3 שירים הכי טובים נשארות לארוש גם אחי, ולאלמוג אחי, קיצושי אחי, כולם אחי. אבל לא יודע מה 3 שירים אהובים עליי אחי. תודה רבה אחי. אז עם מי אנחנו פה היום? אנחנו עם ארוש מלך הקרק. לא, ותגיד, מה השיר האהוב עליך אי פעם? שיר אהוב עליי אי פעם, יומיים של טאקי. שיר מהאלבום החדש, זה לפי דעתי שיר הכי טוב שיצא בראפ הישראלי אחי. גניב אחי. ותגיד, מה הם 3 השירים הכי אהובים עליך בכל הזמנים? וואי, איזה שאלה קשה אחי. אפשר לעצור רגע? כן. ברור. רגע אחי. לב אחי. What the heck? השיר הראשון, לג'נדרי של ריו דה יאנג או-ג'י. אמריקן טרוריסט של ארקס גיי נפיו. ו... used to wanna kill myself של ארקס גיי נפיו. מתי מוזיקה חדשה? וואלה, לא הוצאתי 2 בערך, כי לא כזה יכלתי, אבל עכשיו אני עובד על מיקסטייפ חדש, יקראו לו מערת הקרק. וואלה, מיקסטייפ אחי, בולשיט, מלא שירים כאילו... זי אחי, תאמינו בזי. יהיה פיצ'רים אני לא יכול להגיד, ויהיה פיצ'ר וזהו, וואלה, אנדרגאונד ישראל, אחלה אנדרגאונד ישראל אחי. איך אתה יודע שזה אנחנו? אחי, מכיר אחי, ראיתי סרטונים אחי, הכל. אחי, אתה תהיה כמו נרדואר הישראלי אחי. אתה בדרך להיות הוא אחי. סטייל אחי. קיצור כן חברים, מיקסטייפ חדש בקרוב. שמעו. יהיה הופעות, יהיה הכל אחי, יהיה... מערת הקוק. יהיה קרחן, מערת הקרק אחי. מערת הקרק. ככה, מערת הקרק. מערת הקרק חבר'ה. יאללה.
תגיד, אחי, אתה סטיב גימל? לא. לא, וואי. סליחה, אחי. תגיד, אחי, אתה סטיבי? כן, מה הולך? אפשר לראיין אותך? כן, בדיוק. אז תגיד, אתה יכול להציג את עצמך, אחי? אני סטיב. קובי בריינט, אחי. מחדרה. מה עוד, אחי? זהו, אחי, מה אומר? ותגיד, לאיזה אמנים הפקת, כאילו, חוץ, נגיד, מסטיב גימל? הייתי עם דודו, אחי, אבל לא יצא שיט, אחי, לא יודע, הוא לא רצה להוציא. יצא לי לעשות קצת אינג'ינירינג כזה לסוויסה, אבל לא יצא כלום, אחי. אני עשיתי ל-AV שיט, לא יודע, אחי, לא עולה לי לראש, אחי, אני פשוט עושה ושולח שיט, אחי, אני לא חושב על זה אפילו, אחי, באמת. מה השיר שאתה הכי אוהב שהפקת? שהפקתי? וואלה, המאצ'ה, אחי. זה הריל שיט, אחי. זהו, אחי. אני באמת, אחי, לא יודע. אני לא חושב על זה, אחי. אני פשוט עושה ומוציא את השיט, כאילו. ובורגר, אחי, זה השיר האהוב עליי, אחי. בורגר, אחי. ברגר מיוזיק. אחי. סיגמה מיוזיק, אחי. זה הפרויקט הבא, אחי. מגניב, אחי, תודה. יואו. סקס, אחי, תעשה ככה. סקס. כמה? תראיינו אותו. וואלה, כן, אחי, מה איתך? אורי. ראיתי את הסרטון שלך, איזה? שעשית את השיחת זום עם טאקי. עם טאקי. וואלה, זה היה אחד המצחיק. כן, תודה, אחי. תגיד, אתה יכול להציג את עצמך? כן, אני ינקו דאין, במקור גבריאל ברקאו. זהו, אחי, עושה מוזיקה. בא, אחי, לשמוע את האלבום הכי חזק שהיה שנה, של טאקי. פאקס. איך אתה, אחי? אחלה, תודה שאתה שואל, אחי. ותגיד... סחטן על הכיפה. תודה, תסתכל, תראה איזה כיפה. הוא עשה את זה כמרץ', לא? כן, בהופעה שלו. תגיד, יש לך מוזיקה חדשה בדרך? וואלה, כן, בדיוק עכשיו סיימתי אלבום, אני בשלב של מיקסים. אתה יודע, המיקסים זה תמיד החלק הכי פחות כיף שאתה עושה אלבום, זה החלק הכי מבאס. אבל עובדים, אחי, בשביל שיצא מוזיקה, כן. יש פרויקט של איזה 12 שירים שעומד לצאת. משהו פסיכי. מגניב, אחי, ומה השיר האהוב עליך? שאתה עשית, כנראה משהו, שיר שלא יצא, קוראים לו 1, 2, 3. שלך? כן. כן, כן. מגניב. אז תודה, אחי. תודה אחי. אתה יכול להציג את עצמך? AV. מה אומר, אחי? אז תגיד, יש לך מוזיקה חדשה בדרך? וואלה, אני עכשיו עובד על אלבום, יש 3 שירים מוכנים, אני מתכנן 12 ועוד אחד בונוס אני רוצה, אבל כרגע אני נשאר על ה-12. מכוונים, אחי. ומה השיר האהוב עליך שאתה עשית? שאני עשיתי, וואלה, עכשיו הוצאתי סינגל, דיבור, קוראים לו. וואלה, אני ממש כאילו אוהב את השיט הזה בזמן האחרון, אבל מה שאני הכי מתחבר אליו שאני עשיתי, מים עמוקים, ב-EP, לכו תשמעו את השיט הזה. זה השיר שהכי, כאילו, הכי אהבתי והכי כאילו, ממש התמקדתי בו ועשיתי ממש מחתיכה לחתיכה וזה. פשו אחי השיר הזה, כאילו, לגמרי. אתה פותח הופעה? מוקדם, אחי, אני כרגע פה ושם מתארח אצל חברים, התארחתי אצל סטיבי, אחי, לפני איזה 3 חודשים, חודשיים. אני כרגע מתארח אצל אחרים, אבל נגדל, נצבור קהל וזה. ואתה יודע, זה המטרה, אחי, בסופו של דבר, שכולנו נהיה גדולים, כל החבר'ה פה וכל הסצנה וזה. ברור. תודה, אחי. אנחנו נשמח להתראיין. אתם רוצים? יאללה. הלאה, אז עם מי אני פה היום? אתה פה עם סליין, נזם, מה שלא תקראו לי, ושותף שלי פה. אני איתי, נעים להכיר. אנחנו שותפים, אנחנו... בהחלט כן. הפקת שיר באלבום, לא? אתה הפקת שיר באלבום? כן, הפקתי שיר. הפקתי טרק באלבום. אז תגידו, מה השיר האהוב עליכם? באופן כללי? וואי, זו שאלה מאוד מאוד קשה. יש לך מענה לזה? וואי, שאלה טובה. אני אישית מאוד אוהב רוק מתקדם, כזה ג'נסיס, ראשקין, קרימזון. אין לי מושג האמת, אני אוהב מלא שיט. וואלה, כן, אין לי שיר הכי אהוב, אבל יש אלבום שאני מקשיב לו המון בזמן האחרון, Human Equals Garbage של דיסטופיה. יש לי פאץ' שלהם פה על המכנס אפילו, יש לי קעקוע של הלוגו שלהם, כאילו אני מאוד מאוד אוהב, מאוד מאוד אוהב. יש גם איפי שאני מאוד אוהב לשמוע, Among the Ruins של גרדום. אני בכלל לא אומר את זה בגלל שאני מנגן שם. שאט אאוט לגרדום, my homies.
הוא בסיסט ממש מפחיד, שתדע לך. תקשיבו לגרדום, תקשיבו, תסתכלו עליי טוב. אנשי יוטיוב, תסתכלו עליי טוב. אתם צריכים ללכת להקשיב לגרדום. תקשיבו. אמת ויציב, אני הייתי איתי, הוא היה משה. השם השני שזה משה. אשכרה, מה אתה אומר? אחלה משה. אח יקר. משה היכה בסלע היה שיגיד. כן, היום יש לו יום הולדת גם, משה רבנו. מזל טוב. תקשיבו לגרדום. תקשיבו לגרדום. תקשיבו לגרדום. אחרת נבוא אליכם. ואתם לא רוצים את זה. לא כדאי. לא כדאי. מפחיד מאוד. בסדר גמור. אולי יכירו עכשיו. אז תציג את עצמך. אני ווייט שרד, אני מפיק, עושה מדי פעם מעבר. עושים מה שיש, אחי. נהנים, שותים, אחי, מפיקים, אחי, מה אני אגיד לך? יש לך שירים וזה? יש לי, אני הפקתי לסטיבי ולטאקי, את השיר דידי. יש לי, הפקתי גם לאייבי. יש לי עוד מלא אנריליסטים גם של טאקי וסטיבי וזה, אבל דברים שבהמשך יצאו. יש לי סאונד קלוד, מעלה לשם כל מיני פליפים וזה. אני עובד גם עם נועה 2000, כל מיני דברים. אחי, תגיד, מה השיר האהוב עליך אי פעם? וואי, איזה שאלה קשה. יש מצב שבורגר של סטיבי. סטיבי אמר שזה שמו. יש מצב, אחי, אני לא יודע, אתה שואל שאלות קשות. כן, אני מתחיל. תודה, אחי. תודה לך, אחי. אז אתה יכול להציג את עצמך? אני תי, וזהו. הוא תי. גם לא קוראים תי. אני גם. אחלה גבר. ומה אתה עושה? אני עושה ראפ עם ריי. ריי. אתם רוצים להתראיין גם? כאילו ביחד? לא, הכל טוב. עליו. מה השיר האהוב עליך? אי פעם. שהכנו או שבכללי? גם וגם. סורי של גוצ'י מיין. תוכו רצוף אהבה של ריי. של רן 740. איזה שיר? תוכו רצוף אהבה. הוא עשה שיר עם טאקי, לא? נכון, יש להם שיר ביחד. כן, זה למה הוא מוכר לי. מגניב, תודה אחי. אח שלי יקר, בהצלחה לכם. תודה רבה. יש מעריצה שרוצה לדבר איתך. מה הולך? וואסאפ? עם הכובע מיניון, בננה. יואו, תביא פרופס מה השם שוב? שלה? שלך. שלי אורי. אורי, תביא פרופס לאורי, הוא עושה את השיט כמו שצריך. אורי רוצה למסור לך חיבוק ממנו. אוקיי, היא אמרה שאתה מוסר לי חיבוק ממנה. בוא, אחי. כן. אומייגאד, אומייגאד. איזה גברים. תודה אחי. אז מה איתך? בסדר גמור. את יכולה להציג את עצמך? אני נועה 2000. ובאיזה הקשר? כאילו, עוד דברים עלייך, נגיד. אני נועה 2000, ונראה לי שאני פה כי עשיתי שיר עם טאקי או משהו, וקוראים לו סייבר טראק, תסטרימו. זהו. אז מה השיר האהוב עלייך אי פעם שעשית? באג. יש לך מוזיקה חדשה בקרוב, כי לא הוצאת הרבה זמן. לא הוצאתי סך הכל מספטמבר, וכן, יש שירים בבגאז'. מה, אלבום, איפי, סינגל? לא. אז מה כן? המשך יבוא. אוקיי, אפשר תמונה איתך? כן, תודה רבה. וואי, שלי זה הג'ינס הכי מגניב שראיתי בחיים שלי. אפשר לראיין אותך, אחי? מה קורה? המצב. יכול להציג את עצמך, אחי? אני גרג, אני פה במקרה, סתם, אני חולה על טאקי, עושה הופעות ראפ. מי אתם? מי מראיין אותי בעצם? אני אורי, אנחנו מאנדרגראונד ישראל. אתה שמעת עליהם? הייתם גם בסילבר. כן, גם בסילבר. אני ראיתי אותך, אני לא הייתי בטוח שזה אתה, כאילו. זה אני, כן, יש לי לוק מאוד מובחן, למרות שאני דומה לכולם. יש לכולם כובע וזקן, אבל... שלך ייחודי. אני שמעתי את הרעיון שעשית עם טאקי וזה, שעשית עם לוקאץ'. בתוכנית רדיו שלנו, כן, אחלה טאקי. תשמע, האומנים ששמעתי הכי הרבה השנה זה טאקי ואמסי פיטוסי, אחי. ואני בן 40, כן? יצא כאילו אני בן 17 בספוטיפיי, אחי.
כן, זה לא רגיל. מה החברים שלך נגיד חושבים על זה וזה שאתה שומע? כולם חושבים שאני מפגר, אבל אני מת על זה, אחי. אני מגיל 14, מכור לחרא הזה ועוד לא נגמלתי, אתה מבין? כן, אחי. אז שהפכתי את זה לעבודה, אתה מבין? כן, זה מגניב רצח. גם אני עכשיו כאילו ננסה. יאללה, דוב, מגניב, אתה עושה אחלה תוכן. כבר באת עם מיקרופון רציני, אתה יודע. השלב הבא זה כבר יהיה מיתוג שלכם. כן, ניסיתי, אבל זה עולה יותר מהמיקרופון, אתה מבין? לא, בדוק. שים לו איזה כזה. כן, מרובע. אתה צריך את כל הטקסט. כן, כבר יש לך את הכיפה של דודו פרוק, אתה כבר מוכן. כן, אני חולה עליו. פספסתי את שתי ההופעות שטאקי התארח. באמת? כן, זה גם ירושלים רחוק, גם מוצ"ש. אני גר רחוק. עוד מעט טאקי בטח יפתח עוד הופעה, ודודו אנחנו עושים ב-16 לרביעי רידינג. רידינג? כן. אני הולך להופעה שלו בפורום. בפורום, כן, אני גם שם. אתה גם שם? בפורים. כן, כן, כן. הולך להיות ערב קיצוני, יש לנו לפני זה חולון, ואז אנחנו טסים לבאר שבע. תודה אחי. רגע, אני מביא לטאקי מצית, זה חשוב. שומעים אותי כולם? שומעים אותי? איתי, סבבה. זה לא פעם, תגיד אחי. זה לא פשוט, אבל וואלה, אני רוצה להגיד לי קודם כל שאני באמת כולם פה, ומה זה שבאתם? מזיע אחי, תעשו לעצמכם רע, אתה דפוק אחי? תעשו לעצמכם רע, תעשו רע! שלום רגע אחי, יאללה, לסגור. אינטרו אחי, שיר ראשון, קינג זי. תקרבו, שאני לא ירגיש לבד אחי, אני גם ככה לא שר את השירים, אני בא עם בינתי פה איתכם. שכולם יתקרבו אחי. שיר ראשון, קינג זי. שיר ביבר. אבל לא קרח, אם אני מביא לחבר את האוטומטי הופך לאורח. הוצאתי את הגלוק, התחיל לעשות הליכים. למה לך שקל? למה אתה עני? אני מפיש לך להפסיק לכתוב לנו את העני. אני רוצה שכולם יתקרבו שנייה, שכולם אחי, כולם מחוץ על קדימה. כולם אחי. וואלה, תודה שבאתם אחי, אני רוצה שתהיו חמים שנייה אחי, אני רוצה תגידו איתי. שוודיה! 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 יאללה, שיר שני, אני ויאנקו דאין, אני שוודי אחי. נוקב אחי. אני לא מתאים שוודיה אחי. אני קושי יו, אני קושי יו, אני קושי יו, אני קושי יו, קושי יו, אני קושי אני קושי יו, אני קושי סיגר לקושה זה וודו שבגבר כל רב ניגחי זה בטנדר. שומעים? הרוב פה לא יעקלו את השיר הזה. אבל מי שכן בהצלחה ויש פה כאלה שומעים אותו, אז וואלה, בהצלחה לאוזניים שלכם אחי. מצטריך אחי. תהיו איתי. אז אם אתם מפחדים תזי, תעשו איתי זי. שיר הבא, חבד תזי עם יובי שלא הגיע. כל הסצנה אוהבים ילדים, כל הסמין אתה לא זי. אתה חושב להחליף את הפלו. תעשו רע ביובי, what the fuck? תעשו רע! הם גופים לדבר על הקייש, יובי על זה נגד סלואו. אני סוחב על הגב את הסצנה, זוכרים אותי שבת יובי let's go. זה מתיש אבל שמה שזה קש. שלט בחוץ אני שם עליי פריד. 10 ילד לי נכנסתי לקריד, let's go. לוחץ על הגז ב-SRT. כל הסצנה לא פאקינג איתי. אבל אני נשבע שאני אהיה בסדר. 5 בלאס וגאס, שאני עצוב על מצליק כסף. אני עוד יחל את החיים שבוע אפס. אני על הביט, אני כהן פייזר. תודה לכם פייזר. עשיתי הופעה, עשיתי כמה רב, וצלם אותי לעלות. תעשו לעצמכם יש עליי סניק כמו אפריקאי. כולם איתי, אבל אני נשבע שאני אהיה בסדר. על זה 5 בלאס וגאס, שאני עצוב, אני מוציא כסף.
זו הכזה עשיתי כמה רגע תשלב אותי יעלה בעת אתה פרקים אותי אל תתבייש לקחת סלפי פלטים בפעם הזה הצפי אני משקר ובן גביר יום אחד יהיה לי בזי אחי, שיר הבא סייברטראק עם 2000, תעשו רעש, עם 2000 כולם תעשו רעש כולם אלי אחי הפקה שאני לא יודע איך להגיד את השם של הבן אדם אבל כן איך קוראים לו? אקסטיפט אקסטיפט, הוא הפיק טוב וואלה בן זונה אחי אלה השיר הבא, הבמה שלך מסתכל, מחיר כאן, לשתף פנטזיות הכל זה אחד שלא תצליח לבטא כי אתה בוחי יש לו כמה רכבים סייברטראק מהטייק סמדונס בבוקל מתחשבן על כל אחד תגיד מה אתה מראים שאתה מקשור זה הרבה כמה חשוב טאקי, הוא שם פלוס 2 שיחקתי ממחוך אז שמתי פלוס 2000 שלום איפה החוצה של 2000 אז תודה עשיתי סולו פעמיים עשיתי סולו פעמיים קהל שלי כהן קריזי בפורט אני מרגיש כמו MJ פיין ניסיתי וואו כאילו זה מים חצי שנה לשיט הזה ביט שאני על הגריין אני רוקי עשור ברור אלי אחי ישר דנו 2000 תודה לפיצ'ר שיר הבא הפקה שלי ושל SFF למעלה מי שמכיר מכיר מי שמכיר מכיר היום אני אגיד SFF שאוט עוד SFF קוראים לשיר דור הזי כי אנחנו דור הזי באמת ואני רוצה לתת שאוט-אוט לטופק כולם תגידו טופק! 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 עכשיו טופק ההפקה שלי, אין יותר מפיקים כי זה שיר האחרון, זה אני הפקתי שם פשוט טופק, יש עוד לטופק תעשו רעש לטופק! תעשו רעש לטופק! אני מבין שאתם לא מבין בטופק זה סתם על השיר האחרון, let's go כן קצת שיר יותר נעים לאוזן יותר נעים לאוזניים מה? אני בפריים תוקים שלי זה חברות לעדה חברים תודה רבה שבאתם מאותם תעשו רעש! וואי אתה מאבד תורץ תודה רבה שבאתם חברים, מעריך אתכם ממש אלבום יום חמישי, let's go אז עם מי אני פה היום? וואלה, עם רן 740 אחי מגניב אחי, ומה השיר הכי אהוב לך שאי פעם עשית? שאני עשיתי? כן וואלה, כל הלילה אחי בחוץ אחי, אשתה כל הלילה מגניב אחי וואלה, טאקי הפיק את זה גם אחי רגע, ווי כן? ווי אחי שאלות לביגו אחי וליוני וליאבי ולרולי הפקות אחי ולקאמר אחי נייס אחי, שאוט אאוט אחי שאלות לכולם אחי מתי יש לך מוזיקה חדשה? וואלה שערל אחי יחליט שהוא עובד אחי נקסט-אפ הוא האמן הכי טוב נקסט-אפ אחי קיצר כן אחי וואלה שתדעו אבל אחי השיר יומיים באלבום החדש של טאקי השיר הכי טוב בראפ הישראלי אחי השיר הכי טוב בעולם אחי סלאם טאק ואו-ווי אחי ואו-ווי כולם going no way השנה אחי לא, אתה לא עושה טוב, אח שלי תראה תעשה ככה ככה? אז תוריד את הסבעות אחי ככה? אח שלי או-ווי אחי כולם going no way כל אנדרגראונד ישראל רפי no way אחי זהו אחי תודה אחי יאללה אח שלי בכיף אז כן ראיתם נכון עכשיו זה היה הופעת השמעה של טאקי תשמעו את האלבום הוא יוצא יום חמישי אני לא יודע מתי הסרטון הזה עולה אבל תשמעו אותו יום חמישי טאקי השעה 12 תדריפ את האלבום אני מחכה פה עם בוקסה ופרינגלס טאקי תדריפ טאקי תשמעו את האלבום תבואו להופעה שתהיה אני הייתי אורי גמליאל ועד אז יאללה ביי